הנה אני בא! גדול! מישהו צריך עזרה! מה בדיוק אתה לא מבין בביטוי בריון לכל החיים? באמת. חבוב, זו מרסלין, מלכת הערפדים! אין בליבי חמלה לשחרר את השומר הזקן והמסכן הזה. בריון לכל החיים נשאר בריון לכל החיים. אתה עדיין מפחד מערפדים? לא, ממש לא. רד לרצפה בשבילי. כן, גברתי. עכשיו תבכה בשבילי. בסדר, אני לא רוצה לבכות, אבל אבכה בשבילך. היי, תפסיקי מיד! הנה הילד הטוב הכי חביב עליי, פין. תפסיקי להכריח את הזקן לבכות. אני יכולה לעשות מה שבא לי. תראה, בריון, תשעשע אותי. תפסיקי! עכשיו קפץ במעגל. אוי לא, אל תדאג אדוני, אני כבר אוציא אותך לחופשי. ואיך בדיוק תעשה את זה, גיבור? אעשה כל מה שצריך, אני אפילו אחליף אותו. וואו, מה? אתה מתכוון באמת? טוב... ועוד איך! עסק. בריון זקן, אתה חופשי. מה אתה עושה, אחי? זה בחור. מלחיץ, זאת חבורת בחורים. אתה יודע מה הם מזכירים לי? מלפפונים חלוטים. אל תתקרב, ג'ייק. אני אפשיר אותם משם במלוא העוצמה. וואו, אל תצלה אותם, אחי. לך על פלמבה עדין. מושלם. שיהיה בתיאבון. היי, אתם שומעים? שלום. אני לא חושב שהם שרדו. היי, לבחור הזה יש מין טיק... עכשיו אני זוכר. אתה יודע מי באמת צריך לשבת בכלא? אני אראה לך אידיוט אמיתי! תסתכל! חשוך מדי. תסתכל! תסתכל! אלה הטיפשים! הטיפשים הם אנחנו? אתה תמיד יודע מה להגיד. בלה בלי בלו בלה בלו בלה בלו בלה בלו. אוקיי, השתכנעתי. בוא נלך. מעולה. עכשיו המצב שלנו ישתפר. היי, תראה! רואה? מה אמרתי לך? פין וג'ייק יצאו למצוא בית, זה יהיה לו קל. ילד תחבור לבדה, הנה בית קטן. פין מכניס את הרגל, זה רעיון לא טוב אחי, כי עכשיו הציפור תוקפת. ועכשיו הם נחים על ההר, ולגור בענן יהיה נהדר. אלא אם יש מישהו בפנים כמו איש ענן מרושע עם כלתו היפה. כוורת דבורים, לא אל תכניס את הרגל בפנים. ניסיתם זאת בעבר ואתם יודעים שהמחיר יקר. ציפה, תיכנסו, תביטו סביב, זה נראה חביב. סרירות, קרפד קופץ, נמר תוקף בשביל ארוחה. אבל ג'ייק נורא פחד, הוא שקשק מנשיכת הערפד. וזה די מובן, כי ערפדים ממש חזקים. הם לא הגיוניים, ובעסקאות תמיד מרמים. מרסלין, למה את רעה? אני לא רואה, אני בת 1000 שנים, וכבר שכחתי שלמוסר יש כלים. מרסלין, את לא רואה שהם סובלים? לא, אני לא. מרוכזת עכשיו במשחקים. אז זהו זה בחורים, מהלכים על קרח דק, לכיוון הגורל שלהם, גורל לא צפוי שמהם חזק. זה ממש רע! תנו לי להסביר לכם איך אני יודע מי הרוצח. ראיתי את איש אננס עובר על התווים שלו. תווים לשיר שיקר לליבה של סוכריה על מקל. שיר שמזכיר לה את אהובה גלידון. לפני שקולונל תירס מת, גלידון החזיק ביד שלו סלסילה של כרוב, ביצים ודגים. ולך, איש אננס, יש כרוב על הגרביים. ואתה, איש שוקולד, המילון הזה נראה לך מוכר מאיפשהו? מילון שכתובות בו המילים הבאות: להעלים אורחים מיד. אבל הרוצח האמיתי הוא אחד שכלל לא חושדים בו. הרוצח האמיתי הוא...